בבקשה. תודה. כיסא של ראש העיר, בבקשה. אז זה כיסא ראש העיר. תרגול קצר בראיון. את המיקרופון אתה מחזיק בערך שיבר מול הפה. לא ככה, כי לא ישמעו אותך. ככה. זה בסדר שרואים את הלוגו של כאן 11 בתמונה? איך אומרים ראש העיר בערבית? ראיס אל-בלדיה. ראיס אל-בלדיה. כן, יש גם העיתון הנכון כאן גם, של היום. נכון מבחינתך. תחשוב גם על איזו שאלה נוקבת. כן, כן. שאלה שהוא לא מוכן אליה. בעיריית אום אל-פחם יושב עכשיו ראש עיר טרי טרי. ראש העיר כבר הגיע? כן. איזה קומה? שתיים. קומה שתיים? תודה. דוקטור סמיר מחמיד נבחר לתפקידו רק בבחירות האחרונות. שלום ראש העיר. שלום לך. מה שלומך? בסדר, תודה. כן? השכמת קום בגללנו, אה? לא, אני תמיד משכים קום, זה בסדר. לפני כן ניהל את בית הספר התיכון תקופה ארוכה. הוא בן 55, יליד העיר. חוץ מזה הוא דוקטור להנדסה גנטית של צמחים. אין קשר בין הנדסה גנטית של צמחים לבין להיות ראש עיריית אום אל-פחם. זה ברור שאין, אבל יש המון. יש המון, אני אגיד לך מה המון. אתה גם עברת המון בחיים שלך. אני עברתי המון בחיים שלי. אני איש שהתחיל מלמטה, אני בן של עניים. בנו מוחמד בן ה-15 נפגע קשה מאוד בתאונת אופניים. אחרי שהרופאים קבעו מוות קליני, החליטו מחמיד ורעייתו לתרום את איבריו של הנער, ואלה הושתלו בגופם של 5 חולים. זה היה 2 יהודים ו3 ערבים. והוא מלווה אותך כאן, אני רואה, אתה עטוף בו. כן. איך אתה רוצה שאום אל-פחם תהיה אחרי הקדנציה שלך? תשמע, אני רוצה לשנות בהרבה מישורים. מישור אחד זה תדמיתי, התקשורתית וגם בתוך. עכשיו אתם תראו, העיר היא עדיין, אמנם אני 5 חודשים וכמה ימים, אבל העיר לא נקייה. יש לנו בעיות של תחבורה בתוך היישוב. אתם תכף תהנו מהפקקים שנמצאים בתוך היישוב, ואתם תראו שיש לחצים אדירים. במסגרת חילופי התפקידים בינינו, הטלתי על ראש העיר לסקר את אחת הסוגיות הרגישות והנפיצות ביותר. ערבים באפולה. זה מתחיל מבית אחד, וזה מגיע לעוד הרבה בתים. זה אחר כך עובר לגנים, או עובר לבתי ספר, ואחר כך זה מגיע. תיתנו לי מסגדים! אהלן. שלום לך, מה נשמע? אהלן, סמיר. שמעתי עליך. כן. שמעתי עליך דברים טובים. אני מקווה שנשמע גם ממך דברים טובים עכשיו. אתה גם תשמע ממני דברים טובים. יפה. איתי כהן, בן ה-32, הוא חבר מועצת עיריית אפולה, הרוח החיה במועצה, בהתנגדות למכירת דירות לערבים באפולה. מזכיר לך, להחזיק את המיקרופון ככה, לא ככה. אני תלמיד טוב, זה בסדר. ואם הוא מתחיל לנאום נאומים, לקחת את המיקרופון לשאלה. בסדר? ברוך. בבקשה, אז המיקרופון שלך. עורך הדין סייד אבאסי הוא תושב אום אל-פחם שמתעתד לעבור לאפולה. סלאם עליכום, סייד. אנחנו חייבים לעשות את הרעיון בעברית, כמו שאתה יודע. אתה יכול להגיד לנו על היחסים בין ערבים ליהודים בעיר שאתה חבר במועצת העיר, בקואליציה, כפי שאני מבין. היחסים בין יהודים לערבים באפולה הם בעיקר במסחר, יחסים נורא טובים, מצוינים. יש לנו שיתוף פעולה מאוד הדדי בעסקים, אבל מבחינת מגורים אנחנו עדיין לא בשלים לזה. מה הסיפור עם האדמות שרכשתם כאן, ולמה היית צריך לרכוש אדמות באפולה דווקא? את האמת, המצב באום אל-פחם הולך ומחמיר. אנחנו גדלנו על ערכים מסוימים, על תרבות מסוימת, כמו שאתה גדלת על ערכים מסוימים ותרבות מסוימת. אני, בתור יהודי, רוצה שלא תהיה התבוללות. אתה מרגיש שאתה עושה משהו כאן נגד הגזענות? בהחלט היא נגד הגזענות. בסופו של יום אנחנו רוצים שיהיה לנו חופש מבחינת איפה לגור, איפה להקים את הבתים שלנו, איפה לחנך את הילדים.
זה דבר שהוא זכות. מה הבעיה שיגור בניין רב קומות? מה אתה עושה למען אותו אדם, אתה בתור ראש מועצה, ראש עיר, מה אתה עושה למען אותו אזרח שלך שלא יברח ממך? אני אעשה עכשיו המון, אני אעשה המון. انا بطلع على تل ابيب من تل ابيب بروح هناك سعيد بروح بصلي قبل وبعد الرئيس الدولي بظن مروح خلاص اذا صرفه انت רוצה اني اخبي اليوم ايش همون صرفات لا انا منيح شي لو تصلح لخبط اف صرفه اليوم تدرى اسمع لصار يا رب شافوا رشاير اليوم بمكمه يلا رشاير رشاير وشي يتبل بعنيه שלנו ما بهايا שלכם بهايا שלנו بهايا جدوله מאוד גם לגבי הביוב הביוב? כן. אז מגיעים אליך גם עם סוגיה של ביוב? כן, כן. ג'ומעה הוא הגזבר. מה התקציב הזה של אום אל-פחם? 337 מיליון שקל. ובכמה גירעון אנחנו מדברים? 80. 80 מיליון. כן. אני לא אוכל לפתור לך היום את הגירעון. כן, לא. שלא תפתח ציפיות. איפה הטלפונים פה? הטלפון שם. טלפון כאן. שלום, שלום, אדוני ראש העיר. מה שלומך? בסדר גבור. כבר הכרנו. אהלן. אהלן. צהריים טובים לכולם, רמדאן כרים. בישיבת ההנהלה הבכירה של עיריית אום אל-פחם עלו מצוקות, כעסים ותסכולים של הרבה שנים. כל ממשלות ישראל, מממשלת בן גוריון הראשונה עד היום, כאילו המתינו החברים שמישהו יפתח את הברז וישחרר את הקיטור. על אחת כמה וכמה, אם המישהו הזה הוא מהטלוויזיה. בתקשורת מציגים אותנו תמיד באור שלילי. אתם בוחרים לעצמכם מה להציג בחברה הערבית, ותמיד מה שמוצג בדרך כלל, זה הדברים השליליים של החברה. אם פוליטיקאי אחד ערבי פותח את הפה שלו, ישירות מתלבשים עליו. אתם, יש לכם עוד בעיה שאתם לא מקבלים את השונות, תלכו לטפל בעצמכם. וזאת אמצעי התקשורת. זה דברים חיוביים שקורים באום אל-פחם, ולא נותנים להם במה. יש מצוקת מגרשים עכשיו בליגות המקצועיות בישראל, בצפון. אפולה לא הסכימו שאום אל-פחם תשחק כמגרש ביתי באפולה. אם עיר או מגרש בצרפת לא היה נותן לקבוצה יהודית לשחק, אז התקשורת הישראלית מתגייסת באותו יום, טסה עם צוות שלם מכובד, והיא מסקרת את העניין. עכשיו אני אשמח לשמוע על הנושאים שעומדים על הפרק. אנחנו מדברים על עיר שמסתרעת על 26 אלף דונם, שאין בה שום פארק ציבורי. כשהתושבים של אום אל-פחם מחפשים את הפארק של עפולה, לא מפני שהפארק של עפולה יותר יפה מהפארק של אום אל-פחם, אלא מפני שבאום אל-פחם אין פארקים. בעיר השכנה עפולה יש פארק עירוני, אבל העירייה החליטה שבשבתות הכניסה תהיה לתושבי העיר בלבד. תושבים מאום אל-פחם נשארים בחוץ. בפארק הזה אתה פה בפעם הראשונה? אני לא. פעם השנייה הייתי פעם עם הנכדים שלי. ואז אפשר היה להיכנס? היה אפשר להיכנס. באתי באמצע השבוע, ככה. כן, היה אפשר להיכנס. ובשבתות עכשיו אומרים רק לתושבי העיר. כן, זה מה שהבנתי, לתושבי העיר, ויש מגבלה מאוד מאוד חמורה בנושא הזה. אם אני גר פה, אני מראה תעודת זהות בכניסה, אני אכנס לפארק. מי שבא מחוץ לעיר, ישלם 200 שקל. ככה הם תמנעו התבוללות, כי הם לא באים לשחק פה. הם באים לצוד יהודיות. אני לא יכולה לבוא עם הילדים שלי לגן שעשועים היחיד שיש לי מול הבית, בגלל שכל הנוכחים שם מדברים ערבית, זה נשמע למישהו הגיוני. הפארק הזה נבנה בטונות של כסף מהכספים שלנו, תושבי עפולה. ואתם צריכים לכבד את זה. כשמצלמים סטנדאפ, זה משהו שאתה מתכנן מראש. מחזיק את המיקרופון, מסתכל ישירות למצלמה, ואומר איזושהי אמירה. אחת, שתיים, רץ. אנחנו כאן בפתח של פארק עירוני עפולה, העמק. אני מקווה שביום מהימים, באום אל-פחם יהיו יותר מפארק אחד, ואני מבטיח שאנחנו נקבל בהרבה אהבה כל אזרח מדינת ישראל שירצה לבקר באותו פארק שלנו. רון חולדאי שואל את הממשלה אם לעשות פארק. רון חולדאי, התקציב של רון חולדאי יותר גדול מהתקציב של הממלכה האשימית, כולל כל הצבא שלהם. כדי להקים פארק צריך כסף וצריך תוכנית. אין לא כסף ולא תוכניות. מהנדס העיר. אנחנו עכשיו, יש לנו צו התחלה לפארק של כ-13 דונם בהר סקנדר, כבר
החלו לעבוד שם. בכתבה הבאה שנצלם יהיה כן, ברוק? כן, בכתבה הבאה יהיה ברוק. כראש עיר לכמה שעות נחשפתי למצוקות של מקום שסובל מדימוי שלילי ומגרעון ענק. בסוף הכל מגיע למשאבים, וזה לא קל. אני רוצה לשאול שאלה. תכף נדבר על אזור תעשייה. בבקשה, מזכיר העירייה. רגע, רבותיי. חברים, אם לא יהיה סדר, לא נוכל לשמוע כלום. רגע. חברים, ככה אתם תמיד עושים חיים קשים לראש העיר? מסכן ראש העיר. וגם אישרתי בהזדמנות הזו 150 אלף שקל לתיקוני אספלט דחופים של בורות בכביש. אבל 150 אלף שקל צריך למה שבמיידי לעשות. תודה רבה לכם. שלום. אני צריך עוד קצת ויז'ואל מכאן. איך הוא היה בתור מראיין? מצוין. לא יותר מדי קל? הוא בסדר גמור. שאלות לא קלות מדי? לא. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. מה יותר קשה, להיות עיתונאי או להיות ראש עיר? תשמע, שניהם אני חושב קשים, אבל אני חושב ראש עיר עוד יותר קשה. אתה לא אכלת היום כלום, אה? לא, לא, לא. צום. אני בצום משעה 11:30. סלאם עליכום. צ'אב חלק, צ'אב אנטי. מסקנה מיום חילופי תפקידים עם ראש העירייה, דוקטור סמיר מחמיד. כדי להפיל מחיצות ולשחרר דעות קדומות בין השבטים הישראלים השונים, כמאמר הנשיא רובי ריבלין, דרוש הרבה יותר מיום חילופים אחד. נהניתי מכל רגע.